בום! בבית לבד עם אבא, אז מכין צהריים לבד! לוקח מה שאני רוצה, לא מפחד מאף אחד! את הפסטרמה ואת השוקולד מעיף לתוך קריר! חסר פה גם קצת רוטב, יאללה, זה מה שצריך! גמבול, אתה שמת לב שהשתנה לך הכל? מה, אתה מתכוון לזה שאני נשמע כמו גבר ואתה צווח כמו חזיר על הליום? תבקש סליחה עכשיו! בטח שאתה מבקש ממני כמו גבר! אני כן גבר! באמת? כי אתה כרגע נשמע כמו עכבר שלא נפתח לו המצנע! למה תבקש סליחה? אני אתפוס לך את הפנים בבד! זכית בבקבוק הגשה עתיק מקריסטל בשווי... אוקיי, אני מבקש סליחה! וואו, אוזניים שלי, ידיים מטלטלות! או, הנה זה עוד פעם!